יום טוב, קוראים לי משה גליק, ואני ממציא משחקים. מאז שאני ילד קטן שאני זוכר את עצמי, כבר בערך מגיל 8, הייתי יושב וממציא משחקים, משחק עם האחים שלי. מוודא שכל יום שעובר הוא יום כיף. אחרי מלא שנים של עבודה והמון המון השקעה, הגענו סוף סוף למוצר המוגמר. קוראים לו שבטי זבריוס. השקעה של מעל 8 שנים של המון המון עבודה, איורים, גרפיקה, תכנון, יש לנו את הכל כבר מוכן. אם אתם מסתכלים פה על הלוח, אפשר לראות מערך משחק שמוכן. המשחק מתאים עד 4 שחקנים, והוא מיועד לילדים מגיל 8 ומעלה, עד 99. יש לנו כבר את כל הגרפיקה מוכנה. הצלחנו לשים את כל המשחק עצמו על גיליון אחד, בכדי להוזיל את עלויות הייצור, כדי להביא אותו לאנשים בבית ולאנשים בחניות, במחירים זולים יותר, שכל הורה יכול להרשות לעצמו לקנות את המשחק לילדים שלו. עכשיו, המשחק עצמו הוא משחק מאוד מאוד מרתק, הוא משחק שמבוסס על כיף, חשיבה אסטרטגית, לחשוב מחוץ לקופסה וחיסכון. עכשיו, בעצם אנחנו הולכים כל אחד ואחד לבנות שבט משלו, בונים חיילים, כובשים ערים, והמטרה היא להיות השבט היחידי שיחבוש את עולמו של זבריוס. השחקן שיחבוש את עולמו של זבריוס הוא יוכרז כשחקן המנצח. מבחינת המשחק עצמו, המשחק עצמו מבחינתי, ומכל הסקרים שעשינו, כי בדקנו מעל 500 ילדים ששיחקו אותו, והשווינו אותו עשרות מונים ועשרות פעמים למשחקים ברחבי העולם, הוא ייחודי ואין משחקים כאלה. זה תוצרת ישראל, המצאה ישראלית, וזה הולך לכבוש את העולם. תודה רבה.